הבחירות ממש עוד רגע, ואתה עדיין לא החלטת. אתה לא יודע במי לבחור. מה שבטור זה שאתה לא רוצה את ביבי. אולי ציפי? אולי בכלל ברק? זה קרב צמוד. ברק משמאל, לבני מימין. ברק עוקף, לבני חותכת. מי יגיע ראשון למקום השני בממשלה של ביבי? זה לא באמת משנה אם תצביע ללבני או לברק. כי שניהם יטיסו אותך ישר לידיים של ביבי. זכור, רק הצבעה לתנועה החדשה מרץ היא ההצבעה לקואליציה שלא תשב עם ביבי. התנועה החדשה מרץ, לא מתפשרים, מצביעים.